תענוג לי להציג את חבר הכנסת עופר שלח, לא כל כך להציג אותו כמו לברך אותו, כי אין צורך מעשי להציג אותו, כי כולם מכירים אותו. לעופר כמה קריירות מאוד מאוד מוצלחות, שבחלק מהם הוא נמצא בעין הציבורית בצורה מאוד בולטת. אדם, החלק הפחות יותר ידוע אולי בקריירה שלו, לוחם, מפקד פלוגת צנחנים שנפצע במלחמת לבנון ב-1983, איבד את אחת מעיניו. למרות זאת הוא ספורטאי לעילה ועילה, לא רק משדר ספורט אלא גם רץ. לאחרונה, לפני 6 שנים, סיים אולטרה מרתון של 90 קילומטר בדרום אפריקה, אז זה לבד הישג עצום. כמו כן, עופר הוא איש ספרות, גם זה לא ידוע כל כך, כתב רומן, כתב ניתוח יצירות ספרותיות חשובות כמו יוליסס של ג'יימס ג'ויס, אחת הקלאסיקות הגדולות של המאה ה-20, כתב סך הכל 7 ספרים, חלקם בתחום הספורט, חלקם בתחום הביטחון הלאומי שעסק בו, עיתונאי בעל קריירה מוצלחת ביותר, בתור אחד ששידר גם הוא פרשן כדורסל רק שנה אחת, לא מול 10 השנים של עופר, אני לא יודע עד כמה אתם תשפטו אותו להיות הטופ שבטופ בביטחון לאומי, תשפטו בסוף ההרצאה, אבל אני מבין קצת בפרשנות כדורסל, ובתחום הזה עופר הוא מספר אחת בארץ, ובאמת תענוג לברך אותו ולקבל אותו, ואתם תשמעו גם על מומחיותו בביטחון הלאומי. הוציא ספרים גם בתחום הזה, ספרו האחרון הפך, אני חושב, ללהיט מסוים, לא רק שקונים אותו וקוראים אותו, אלא הפך למוקד חשוב בדיון הציבורי על תפיסת הביטחון והשינויים הנחוצים בתפיסת הביטחון. זה גם נושא ההרצאה שלו. עופר, בבקשה, תענוג לקבל אותך כאן. תודה רבה, תודה גבי. בדרך כלל, מאז שיש ויקיפדיה בעולם, כשהם מציגים אותך, אז פשוט אני כבר יודע בעל פה מה ירוץ, אבל אתה כמו אקדמאי טוב, גם לקחת את החומר, גם ניתחת אותו, היה... תראו, אנחנו נדבר היום על תפיסת הביטחון, והכותרת שנתתי לבקשתו של פרופסור שפטן היא תפיסת הביטחון, המשבר בדרכים לפתרונו, אבל נדמה לי שכשאנחנו מדברים בקהל ישראלי, ואגב מה שאמר גבי הוא מאוד מאוד נכון, ההפתעה מאוד לחיוב שלי מאז שיצא אומץ לנצח לפני 4 חודשים היא לא העובדה שהברנז'ה לצורך העניין, זאת אומרת אנשי צבא, אנשים שעוסקים בביטחון, אנשי לשעברים וכן הלאה, מאוד מתעניינים בו. ההפתעה מאוד לטובה היא לא רק העניין של הציבור הרחב, אלא גם כמות הפעמים, כמות האנשים שמרגישה צורך לשבת ולדון על זה, שמרגישה צורך ומרגישה הבנה שהנושא הזה של תפיסת הביטחון איננו איזה משהו מופשט שדנים בו באוניברסיטה או במכללה לביטחון לאומי, והוא קשור לחיינו ולפרקטיקה של הביטחון הלאומי, קשר בל יינתק. ואני אגיד אפילו יותר מזה, אני קורא לזה המשבר ודרכים לפתרונו. חלק מהמשבר בעיניי נובע מהעובדה שלמעשה תפיסת הביטחון של ישראל לא הודכנה, לא באופן רשמי ולא באופן מעשי, מאז שנקבעה גם זה לא לגמרי באופן פורמלי על ידי דוד בן גוריון ב-1953. ומיד אני אתעכב על זה. הדיון בתפיסת הביטחון, הטיעון הראשון שלי הוא, ללא דיון ציבורי בתפיסת הביטחון, ללא המשוב הקיים, ובזה כמובן לא הכוונה שתוכנית המלחמה הבאה נגד חיזבאללה תוכרע פה בבחירות באוניברסיטת חיפה. זה לא תפיסת הביטחון הלאומי. אבל הטיעון שלי הוא שללא דיון חי כזה, ללא מה שמשדר ציבור שדן בדברים האלה באופן חילוני, לא בקלישאות ולא ביוקרה העצומה, כן ביוקרה העצומה שאנחנו נותנים לצבא, אבל לא במחסום שהיוקרה הזאת יוצרת מפני דיון של ממש, כמו שהוא דן בחינוך ובריאות ודיור ובמתווה הגז, שזו דוגמה יוצאת מהכלל, של משהו שחלקו עקרוני מאוד למי הולכים המשאבים של המדינה, אבל חלקו מאוד טכני, האם צריך 2 צינורות או 1 מהאסדה לחוף וכן הלאה. ראו זה פלא, מאות אלפי ישראלים למדו את זה, למדו את הפרטים הטכניים של זה, גיבשו בזה דעה, וכמו שאתם רואים, הדעה הזאת משפיעה. הדעה הזאת משפיעה מהכנסת ומהממשלה ועד לבית המשפט העליון. ובנושא הזה של ביטחון,
שאם תשאלו אחד את השני, את השנייה פה באולם, או אנשים ברחוב, יגידו לכם, ישראלים קודם כל הם מתעניינים בביטחון, קודם כל הם מצביעים על ביטחון. בנושא הזה, הדיון הציבורי הוא עני ודל ומפוחד, וכל עוד לא יהיה דיון כזה, דיון של ממש, הטענה שלי היא שהשינוי לא יבוא. תראו, בימים אלה יש לצהל ראש מטה כללי, שהוא בעיניי מהאמיצים והנבונים שקיינו בתפקיד הזה בעשרות השנים האחרונות. הוא אגב היה הצוער שלי בקורס צינים, אני מייחס את כל מעשיו הטובים למה שהוא למד בקורס. היה תלמיד המי שלנו פה לפני 4 שנים. ותלמיד המי פה לפני 4 שנים, אז עכשיו את כל מקורות שירתו אנחנו יודעים. והרמטכ"ל הזה יודע היטב, ותכף אני אוכיח לכם את זה, לא מדברים שהוא אומר לי בחדרי החדרים של ועדת החוץ והביטחון, אלא מאקט פומבי לפחות אחד שהוא עשה, שבלי הדיון הציבורי הזה, גם לא אין יכולת לשנות את הדברים הדרושים שינוי, מפני שאל לנו לצפות מהארגון עצמו, שישנה את הארגון עצמו, ובוודאי לא בהחלטות, או בדברים, בעקרונות מהות, ואני אעמוד על כל אחד מהם, שאם לא יהיה בהם דיון ציבורי, ובעיקר אם לא יהיה מה שנגזר מדיון ציבורי, וזה מנהיגות מדינית שמקבלת החלטות של ממש, השינוי לא יבוא. עכשיו, מה היה הוכחה לזה? באוגוסט, שעה שעברה, עשה הרמטכ"ל חצי שנה בתפקיד, אקט שלא עשה, לדעתי, אף אחד מקודמיו, אולי אני טועה. אבל בוודאי לא אף אחד מקודמיו בעשרות השנים האחרונות. הוא כתב מסמך, למסמך קוראים אסטרטגיה צה"ל, ולא רק שהוא כתב אותו, הוא שם אותו באינטרנט. אתם תיכנסו לגוגל, תקישו אסטרטגיה צה"ל, תוכלו לקרוא את 30 ומשהו העמודים של המסמך הזה, ואתם תקראו את מה שיהיה כתוב על זה, שזאת הגרסה הלא מסווגת. אני אומר לכם, כמי שקרא את הגרסה המסווגת, אין בינה לבין הלא מסווגת כמעט כלום. אין שום דבר שהוא איזה סוד, איזה קונץ פטנט כזה, שידוע רק ליודעי חן ומצוי בגרסה המסווגת, ולכן אתם לא יכולים לדון בו אם אתם לא יודעים אותו. אתם, כל אחת ואחד מכם, בנוי לדון בביטחון הלאומי ממש כמו הרמטכ"ל. יותר מזה, כאזרחים, ואני אחזור על זה ואחזור על זה, כי זה מאוד חשוב לי להטמיע את זה. כאזרחים, הדיון שלכם קובע את הפרמטרים שבתוכם כוחות הביטחון יעבדו, ואת הפרמטרים החשובים ביותר. אני אתן לכם דוגמה אחת מובהקת. גם ב-2006 וגם ב-2014, ההנהגה המדינית והצבאית משותקת מאימת מה שהיא מפרשת כיחסה של החברה הישראלית לסוגיית הנפגעים, בעיקר נפגעים במבצע קרקעי. ב-2006 זה מה שמביא לזה שהמלחמה מתארכת למעלה מחודש, זה מה שמביא לזה שבסופו של דבר, לא קורה בה בחודש הזה מה שוועדת וינוגרד קרא תקופת הדשדוש, לא קורה בזה כמעט שום דבר, ואגב זה מה שמביא לזה, שביומיים האחרונים של המלחמה יוצאים למבצע, שהוא מבצע מיותר לחלוטין במובן הזה, שאין שום השפעה, ומי שמחליט עליו יודע שלא תהיה לו השפעה על תוצאות המלחמה. איך אני יודע את זה? מפני שאם אתם מסתכלים על הפרוטוקולים של דיון הקבינט מהתשיעי באוגוסט 2006, שהתפרסמו בין השאר בספר קודם שכתבתי יחד עם יואב לימור, אומרים שם השרים לרמטכ"ל דן חלוץ, שהתנגד קודם למהלך קרקעי, בגלל סוגיית הנפגעים. אומרים לו, אבל עכשיו יש דיון באום, יש עוד מעט טיפול החלטה, מה שבדיעבד הייתה נקראת החלטה 1701. איזה הישג עוד נשיג אם נצא למבצע הזה? וחלוץ אומר, אותו הישג, אם עשינו את המבצע הקרקעי או לא עשינו את המבצע הקרקעי, זה לא אותו דבר. מה המשמעות של האמירה הזאת? שהיא אמירה קשה מאוד. המשמעות היא שהמבצע הקרקעי, שהוא אחד מהכלים העיקריים שיש בארסנל הצבאי, יש תמרון ויש אש באופן מהותי, הופך מלהיות כלי שאו שאני משתמש בו או שאני לא משתמש בו, על פי הצורך ועל פי ההישג שאני רוצה להשיג, הופך להיות מבחן אופי של החברה הישראלית. הופך להיות ההוכחה שאנחנו לא קורא הקביש כמו שנסראללה אמר עלינו. הופך להיות איזה מבחן של אומץ, רק דעקה במבחני האומץ האלה נהרגים אנשים. אבל מה שחשוב לזכור לענייננו, הוא שמה שמשתק הן את הדרג הצבאי והן את הדרג המדיני, זה התפיסה שלהם
את החברה הישראלית. וזה נוגע לסוגיה הזאת, זה נוגע לסוגיות אחרות שאני אגע בהן, ולכן אם החברה הישראלית לא תדון בזה באופן פתוח, לא תשדר לפוליטיקאים, לא תגיד לפוליטיקאי את הדבר המאוד פשוט, ברצונך להוביל פה עניינים של ביטחון לאומי, אנא בטובך, כמו שאתה מניח לפנינו מצא בענייני דיור, ואומר כמה דירות להשכרה תבנה, וכמו שאתה מציע לנו מצא בענייני חינוך, ואומר אם תהיה סייעת שנייה או שלישית בגני הילדים, וכמו שאתה אומר לנו את דעתך על מתווה הגז, אנא בטובך אמור לנו את דעתך בסוגיות הביטחון הלאומי, בפירוט, כי אנחנו ציבור אינטליגנטי, ואנחנו יודעים, ואנחנו מקשיבים. ואנחנו לא נתמוך במי שלא יעשה את זה, אנחנו מוכנים להתווכח על כל דבר. אני, את האומץ לנצח, כשהוא יגמור את הסיבוב שלו בקריכה הרכה שהוא נמצא בה, הולך לשים במרחבי האינטרנט, יחד עם עשרות של מסמכים ותגובות והתקפות, ודברים אחרים שקיבלתי מאז שהספר הזה יצא לאור, כי אני מאמין שבלי הדיון הזה, גם לי כפוליטיקאי ששואף להיות במקומות האלה, שואף לקבל את ההחלטות האלה, אומר, ויש בספר למעלה מ-100 דברים, שהם אקשן אייטמס, שאני אומר, אפשר לעשות אותם מחר בבוקר, כדי לשנות את מצב הביטחון הלאומי של ישראל, לא יהיה לי או לאף אחד אחר מנדט לעשות את זה, אם זה לא עובר דרך הפריזמה שלכם. עכשיו בואו נצלול לעניין עצמו, כדי לצלול אליו, אני מציע כמעט כמו בכל דבר במדינת ישראל באמת להתחיל מבן גוריון. ב-1953, דוד בן גוריון, איש בן קרוב ל-67, ניסיונו הצבאי היה בגדודים העבריים במלחמת העולם הראשונה, אני בספק אם ראה קרב, ראיתי שיש קורס גדול על מלחמת העולם הראשונה פה, זה, אני מניח שהשיעור חלקו של בן גוריון במלחמת העולם הראשונה הוא קצר למדי. עושה בפעם השלישית בחייו ובפעם השנייה כמנהיג הציבור העברי מעשה שלא עשה אף אחד אחריו. הוא עוזב הכל, הכל, מתפטר מתפקידיו כראש הממשלה ושר הביטחון, לא בגלל זה כמובן, אבל באוגוסט הוא מתפטר, ובאוקטובר, אחרי חודשיים וחצי שאותם הוא מקדיש למה שנקרא בתולדות הבן גוריוניזם, הסמינר השני של בן גוריון, הפעם השנייה שבן גוריון הולך ללמוד את כוח המגן והוא לומד אותו והוא מציג לממשלה כמה מרוויח כל קצין, הוא אפילו בגלל שהסוגיה מטרידה אותו מראה במסמך כמה קצינים יש מכל עדה בצבא ומנסח הן אל מול הממשלה והן אל מול המטה הכללי לא רק את תפיסת הביטחון בכותרות הגדולות שלה אלא את כל מה שנגזר ממנה. כי אם אין לך תפיסת ביטחון, אין תפיסת הפעלה לצבא. אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים להשיג, אנחנו לא יודעים מה להגיד לצבא, איך לעשות את זה. ואם אין תפיסת הפעלה, אנחנו לא יודעים איך לגייס את הכוח, ואיך לאמן אותו וכן הלאה והלאה. וכל הסוגיות העצומות האלה, מוכרעות על ידי בן גוריון בשנים הראשונות של המדינה, ומנוסחות על ידו במסמכים האלה שהוא מציג בשנת 1953, והחדשות הרעות הן, מ-1953 ועד היום הן לא משתנות. באמצע שנות ה-2000 יושב דן מרידור בראש קבוצה גדולה של אנשים, הם מנסים לנסח ניסוחים בתפיסת הביטחון, הדבר המפורסם שהתפרסם מתוך הדוח שלהם זה הוספת רגל רביעית לתפיסת הביטחון, אם התפיסה הבן-גוריונית התבססה על שלוש המילים המפורסמות, הרתעה, התראה והכרעה, הוא מוסיף את רגל ההתגוננות, להלן החדשות, ממשלת ישראל מאז ועד היום, מעולם לא דנה ולא אישרה את השינוי הזה בתפיסת הביטחון של מרידו. עכשיו אתם אומרים, מה זה משנה? בזמן הזה בנינו כיפת ברזל, הנה ההתגוננות, מקלטנו מקומות כאלה ואחרים, הנה ההתגוננות, חיזקנו את פיקוד העורף, הנה ההתגוננות. אני טוען שבלי תפיסה, ומיד אני מקווה שאני אוכיח את זה, בלי תפיסה, הדברים האלה נידונים להיות רשימת מקולת של צעדים שאינם מתמודדים עם סוגיות היסוד שמחייבות את שינוי התפיסה ולפיכך אינם פותרים את השבר הפרדיגמטי שתפיסת הביטחון של ישראל נמצאת בתוכו. למה? כי העולם שבתוכו בן גוריון מנסח את תפיסת הביטחון שלו השתנה כמעט כל תנאי היסוד שלו השתנו לחלוטין. האויב הזה היה מדינות, למדינות האלה היו צבאות סדירים, ההחלטה למלחמה, אנחנו מדברים למשל, קחו את המילה התראה. מה זה ההתראה? ההתראה זה שאנחנו נדע מתי האויב מתכוון לצאת למלחמה. עד היום, אחת לכמה שנים, יוצא ספר שדן בסוגיה באמת מאוד מאוד כואבת, של למה לא ידענו על ההחלטה של מצרים וסוריה לצאת למלחמת יום הכיפורים. איך לא ידענו?
אבל אתם מסתכלים ומ-1982, וביתר סעט במערכות של העשור האחרון, לא רק שלא הייתה החלטה של האויב לצאת למלחמה, לא הייתה החלטה בכלל לצאת למלחמה, לא שלהם ולא שלנו. האם חיזבאללה ב-2006 מחליט לצאת למלחמה נגד ישראל? תשובה היא לא. חיזבאללה עושה פעולת חטיפה, היא מסתיימת בשעה 9:10 בבוקר, והחל מ-9:10 בבוקר, מי שקובע, אגב גם ללא החלטה, מהתגלגלות, ממבצע למבצע, ממהלך למהלך, בדיונים אופרטיביים שמתקיימים בקבינט, ואני אתעכב בהמשך גם על איך הקבינט עובד, זו ישראל. אותו דבר בצוק איתן, אותו דבר בכל הסיבובים האחרים. זאת אומרת, גם סוגיית ההתראה מפני מלחמה, וגם סוגיית הזמן, שחשוב מאוד לעבוד עליה, משתנות לחלוטין כשהאויבים משתנים. אבל לא רק האויבים משתנים, משתנה הסדר העולמי. בן גוריון מנסח את תפיסת הביטחון שלו בעולם שיש לו שני גורמים מסדרים אדירים, הלא הם ארצות הברית וברית המועצות. ובעצם מה שבעינינו הוא המלחמה שלנו על קיומנו פה, בוודאי על גבולותינו ועל האינטרסים שלנו, מי שקורא נגיד את משבר, את הספר שמרכז את התשדורות והתכתובות והשיחות של קיסינג'ר מימי מלחמת יום הכיפורים, רואה שמה שבשבילנו היה מלחמה על הקיום, בשבילו זה איזשהו חלק ממשחק השח האדיר שהוא מנהל מול הסובייטים על הגמוניה עולמית. והגורמים האלה היו גורמים מסדרים. אתה בסופו של דבר, א', יכולת אחרי הלחימה להגיע להסדרה. אני מזכיר שאחרי יום כיפור הגענו להסדרה רבת עוצמה. בגבול המצרי, בחזית מצרים, היא מובילה להסכם שלום כמה שנים אחר כך, שמחזיק מעמד עד היום, ובגבול הסורי, כל עוד הייתה סוריה, היא מובילה להפסקת אש, שהחזיקה מעמד, כאמור, כל עוד הייתה סוריה. אבל ההסדרה הזאת מהותה בזה שהכוחות המסדרים של העולם, ארצות הברית וברית המועצות, לא יהיו מוכנים שלא תהיה הסדרה באזור שהוא אזור קריטי במאבק על ההגמוניה ביניהם, במאבק על הדומיננטיות ביניהם. כמובן, זה גם קשור לזה שהאויב הוא אויב מדינתי, ויש לו הנהגה מדינתית, ויש לו אחריות מדינתית לטריטוריה שהוא מחזיק בה, ולאוכלוסייה שהוא שולט בה. ולכן ההסדרה היא אפשרית. עכשיו, מה זה עושה? שוב, זה לא מונחים של מדע המדינה. תראו, בעולם הישן, הזמן באופן עקרוני, בתפיסת הדרג המדיני בישראל, הזמן עבד לטובתנו. בשישי באוקטובר, המצב הוא החמור ביותר בפתיחת המלחמה. תפקידו של הדרג המדיני הוא לקנות זמן לדרג הצבאי כדי לשנות את תמונת המערכה. הוא קונה, נגיד לצורך העניין, אל מול האמריקאים והסובייטים, במשחק המאוד מאוד מורכב, הגלובלי המאוד מאוד מורכב שמתנהל, הוא קונה 17 יום. ב-23 לאוקטובר המצב טוב יותר, והיא לכך ההסדרה טובה יותר. אם אתה יכול להגיע להכרעה ולהגיע להסדרה עוד יותר טובה כתוצאה מההכרעה, כמובן עדיף. בעולם שבו אנחנו חיים היום, שבו אין את הגורמים המסדרים האלה, יש ארצות הברית ויש רוסיה, אבל אין להם את המעמד הדומיננטי הזה. יש מזרח תיכון שהוא כל כך הרבה יותר מורכב, והאינטרסים שבו, ולך יש אינטרסים משותפים בעולם הזה, גם עם הגרועים באויביך. למשל, לארצות הברית עם איראן בעיראק, לרוסיה עם איראן בסוריה, ואם תשאלו אותי ברמה מסוימת, נגיד גם לישראל, השאלה מה האינטרס שלנו במשחק המורכב שמתנהל בסוריה ובלבנון, שבצד אחד עומד ציר הרשע של איראן חיזבאללה לצורך העניין, ובצד השני עומד דאש, השאלה מה האינטרס של ישראל, יש לה יותר מתשובה אחת. אפשר לדון בזה כמובן, זה דיון מאוד מאוד מורכב, אבל החשוב הוא לדעת שיש יותר מתשובה אחת. אבל החשוב הוא בעיקר שאל מול האויב הזה ובתנאים האלה, הזמן הופך להיות מידיד לאויב. אחד הדברים שאהוד אולמרט לא מבין ב-2006, ואגב לא מבין עד היום. אני ראיתי רעיון, אני מניח שחלקכם ראו אותו, שהוא נתן לרביב דרוקר על מלחמת לבנון השנייה, והוא מתגאה עד עכשיו כמה זמן הוא השיג מהאמריקאים שלא הפריעו לנו לפעול צבאית, והוא לא מבין עד היום, כמו שבנימין נתניהו לא הבין בצוק איתן, שעצם העובדה שאנחנו מתגוששים 34 ימים עם חיזבאללה או 51 יום עם חמאס בהישגים כאלה שבעצם לא פותרים שום דבר, היא הכישלון במלחמה. הזמן הופך להיות היריב שלך ולא הידיד שלך. תפקידך איננו לקנות זמן, אלא לקצוב זמן. תפקידך איננו להגיד אני אמתח את זה כמה שאני יכול, אלא אני אשלוט בזמן.
אני אשלוט, אני צריך להיות מסוגל לסיים את המהלך הזה? אם לא כרצוני, אז פחות או יותר כרצוני. אגב, זה אומר המון דברים. זה אומר תוכניות אופרטיביות מסוג מסוים. זה אומר אם תיקחו משהו, זה שהמעשה המדיני חייב להתחיל ביום הראשון של הלחימה ולא אחריה. אנחנו לא מחכים ל-23 באוקטובר כדי להתחיל למסע ומתן. אם אנחנו לא נתחיל את המעשה המדיני, לא נכין אותו לפני הלחימה, ולא נתחיל אותו ביום הראשון של הלחימה, הלחימה לא תיעצר. חברים, ישראל במהלך מבצע צוק איתן, מסכימה, זה ויכוח כמה הפסקות אש היו מאיזה זן, חלקן הומניטריות, חלקן מהותיות, אין ספק בכלל שישראל פעם אחרי פעם מסכימה להפסקת אש, פעם אחרי פעם אומרת לעצמה שגם חמאס יסכים להפסקה הזאת, יותר מזה בונה לעצמה מיתולוגיה שלפי ההשמדת יכולות מסוימות של החמאס או נכסים מסוימים, למשל 1,000 בתים של קצינים או פעילים ברמה כזו או אחרת בחמאס, שמושמדים מהאוויר בתהליך סופר יקר, סופר מורכב, זה מה שישכנע את החמאס בסופו של דבר להפסיק את הלחימה. הוא ראה איזה פלא, היחיד שלא משתכנע בעניין הזה, זה החמאס בעצמו. פעם אחרי פעם, אנחנו, הגורם החזק, מבקשים הפסקת או מסכימים להפסקת אש, והגורם החלש איננו מסכים לה, ובזה כמובן התודעה שלו, שהוא משיג הישגי, שהוא מנצח, שאתוס ההתנגדות שלו מתחזק, הולכת וגוברת ככל שממשיכה המלחמה. אז אני מראה לכם, נדמה לי, ואני בספר כמובן נותן עוד הרבה מאוד דוגמאות, שתפיסת הביטחון, שהגדרת העיקרים הבסיסיים, כמו למשל ישראל תשאף ותפעל למערכה קצרה ככל האפשר, מכתיבה הן את התוכניות האופרטיביות, הן את הפעולה באמצעים האחרים שנדרשים, למשל כדי לסיים את המלחמה, וגם את בניין הכוח. ישראל לא יצאה למהלך משמעותי ברצועת עזה, ואני מזכיר שוב את מה שאני בטוח שרובכם המכריע זוכרים, אנחנו הסכמנו להפסקת האש הראשונה עוד לפני שנגענו במנהרה אחת. ב-15 ביולי אנחנו מסכימים להפסקת אש, יום אחרי זה יוצאים 13 אנשי חמאס ממנהרה על יד סופה וחוזרים חזרה, ורק אז בעצם המבצע נכנס לשלב הקרקעי שלו. אבל בין השאר עשינו את זה כי הכוח שבנינו לא היה מוכן למתקפה כזו. להביא את חטיבת גולני, שהמלחמה תפסה אותה בחזית הצפון, בגבול סוריה, והיא היום חטיבה כבדה, זה לא גולני שאולי חלקכם זוכרים, גולני היום נוסעת על נמרים, נמר זה נגמש מרכבה, עולה רק אחד על מוביל, אם אתה רוצה להוריד 100 כאלה, זה כמו להוריד חטיבת טנקים מצפון לדרום, אתה מאמן מילואים, שולח אותם לקו, מחליף את גולני, שם את הנמרים על מובילים, מוריד אותם למטה, עברו 8 ימים. בשמונה הימים האלה, אתה כבר במה שווינוגרד קרא דשדוש. אתה כבר במקום הפסיכולוגי שבו האויב אומר לעצמו שהזמן עובד לטובתו והוא מנצח. אתה במקום הפסיכולוגי שבו המטרה העיקרית שלך בלחימה נגד אויב מהסוג שיש לנו, שהוא אויב מורכב, יש לו אלמנטים של צבא, ויש לו אלמנטים של גרילה, ויש לו אלמנטים של טרור, אבל דבר אחד מאוד מאוד מהותי יש לו מעולם הגרילה. אני בספר, יש פרק שלם שבו אני לוקח, חיפשתי את המודל שדרכו אני יכול להמחיש את האויב הנוכחי, המודל הכי קרוב שמצאתי, והוא דומה בהרבה מאוד פרטים מרתקים. זה תנועות הגרילה בעיקר בדרום מזרח אסיה, בעיקר הווייטנאמים, בשנות ה-50 וה-60. והתנועות האלה, אתם קוראים כל ספר של מאו או של צ'ה גווארה או של הגנרל גיאפ שהוביל את הכוחות הווייטנאמים לניצחון, הן על צרפת והן על ארצות הברית, והם מדברים על זה שהגרילה, כמו שאמר מאו, חיה בין האנשים כמו הדגים בים. שהניצחון, כפי שאנחנו רוצים להשיג אותו, יהיה בתקיעת הטריז בין התנועה לבין האוכלוסייה שבתוכה היא חיה. שהשאלה, מהו חיזבאללה כארגון שיעי שמייצג, סליחה, מהותית, רק חלק מהציבור הלבנוני ונמצא בהתנגשות עם חלקים אחרים של הציבור הלבנוני, והציבור השיעי הוא זה שחי בדרום וסובל את עיקר הסבל מהלחימה של ישראל, ואיך אנחנו יוצרים טריז שישכנע את חיזבאללה שהדרך שהוא בוחר היא הדרך הלא נכונה,
שישכנע את חמאס שהפתרון לצרות שלו, שהן ברובן אגב לא מישראל בכלל, הן ברובן ממצרים ומהרשות הפלסטינית, איננו לראות טילים על ישראל ולקוות שמשהו טוב יקרה. אנחנו, החשיבה שלנו צריכה להיות מכוונת לדבר הזה של תקיעת הטריז. בניית הכוח שלנו צריכה להיות מכוונת לדבר הזה. הפעולה שלנו שאיננה צבאית, והיא היום הולכת ונהיית יותר ויותר חשובה בצד הצבאית כמשלימה שלה, גם הפעולה החשאית וגם הפעולה המשפטית וגם הפעולה המדינית וגם הפעולה הכלכלית. הדברים האלה צריכים כולם לבוא לידי ביטוי כדי שאנחנו בסופו של דבר נשיג, אם נגזרה עלינו מלחמה, אנחנו צריכים לעשות את הכל כדי שאם אנחנו יוצאים למלחמה, הציבור הישראלי והעולם משוכנעים שעשינו הכל כדי שהמלחמה לא תהיה. מאיר דגן הגדיר את זה בתדרוך העיתונאים המפורסם שלו ב-2011, שהייתי בו עוד בימיי כעיתונאי, כשהוא אמר, בימינו ליציאה למלחמה למדינה כמו ישראל, יש מחירים בלתי נסבלים. לכן עושים אותה כשהחרב על הצוואר או אפילו התחילה לחתוך. עכשיו הוא דיבר כמובן על חילוקי הדעות בינו לבין ראש הממשלה בעניין איראן. אבל אני חושב שזה נכון בכל חזית. ואחר כך אנחנו צריכים לשכנע את עצמנו שאנחנו פועלים בכל הדרכים האלה, סימולטנית, מהר, באופן החלטי, תוך שליטה בזמן, כדי שאם אנחנו כבר נגזר עלינו לצאת ללחימה, נשיג ממנה את המקסימום, והמקסימום הוא ערעור תורת הביטחון של האויב, הוא ערעור התפיסה של האויב, בין אם דרך האוכלוסייה או בכל מקום אחר, ככה שהוא ידחה מבחינתו כמה שיותר את הסיבוב הבא. כי זה הדבר היחיד שלא השתנה מימי בן גוריון. בן גוריון הגדיר הגדרת יסוד שאומרת שישראל איננה מסוגלת לפתור את בעיותיה, את הסכסוכים שלה, פתרון צבאי. עכשיו זה די ברור כשאתם מסתכלים על זה, בוודאי היה נכון גם מול מצרים, סוריה וירדן. זה לא מצב שבו אין, לא מתקיים מצב שבו כמו בסיומה של מלחמת העולם השנייה, הרוסי והאמריקאי לחצו יד בברלין, הכריעו את הגרמנים, ומלחמת העולם השנייה תמה. ולכן המטרה שלנו היא ליצור מרחב גדול ככל האפשר, פער גדול ככל האפשר בין עימותים, וכמובן זה תלוי גם בהתנהגות שלנו בין עימות לעימות, אבל תלוי גם בהתנהגות שלנו כשהעימות עצמו מתקיים. זה לא השתנה. זה אחת, עוד יותר לא השתנה מפני שהאויבים הנוכחיים, גם הספונסר שלהם, האיראני, שמזין אותם גם באמצעים חומריים, גם בדוקטרינה וגם בתפיסת עולם, וגם הארגונים עצמם, כפי שמשתקף באמנה של חמאס, כפי שמשתקף בכל דבר שאנחנו יודעים על חיזבאללה, הם לא ארגונים שיסכינו בסופו של דבר לקיומה של ישראל, וההסדרה איתם, אם היא קיימת, היא בדרך כלל הסדרה דה פקטו, ולא רשמית, וגם אם היא קיימת רשמית, היא הסדרה זמנית בלבד. אבל החדשות הטובות הן, שאם אנחנו מגיעים לאינטרוול גדול ככל האפשר, באינטרוול עצמו, ישראל מגשימה את כל מה שהיא רוצה. ישראל משגשגת, ישראל מתחזקת, היא מתחזקת כלכלית, היא מתחזקת דמוקרטית, היא מתחזקת. יש לנו מאבק שלם על דמותנו פה בארץ. אנחנו כולנו שותפים לו ויכולים לדבר עליו שעות. אבל איתות, תקראו לזה הפוגה, תקראו לזה אי לוחמה האלה, הן איתות שבהן ישראל גדלה והפער בינה לבין אויביה גדל. עכשיו החדשות הטובות הן שלמרות שהאויב הזה, בואו נחשוב עליו לרגע, מה הוא עשה. מתחילת שנות ה-80, מתקיימת בעולם, בעולם הצבאיות, בעצם מסוף שנות ה-70, זה מתחיל בלקחים האמריקאים, בעיקר הלקחים האמריקאים של מלחמת יום כיפור. אחרי מלחמת יום כיפור, האמריקאים שולחים לפה צוותים, הם יושבים עם גורמים בצהל, הם לומדים את התיקים של צהל, ובאופן אולי לא מפתיע, מסיקים מזה מסקנות סיסטמטיות, מרחיקות לכת, הרבה יותר משמעותיות משאנחנו מסיקים. ישראל, כי אין לה תפיסת ביטחון, כי היא לא דנה בתפיסת הביטחון, כי היא לא מפרסמת אותה, כי היא לא הופכת אותה לחלק מהשיח. ותפיסת ביטחון זה לא דבר שאתה כותב אותו פעם אחת ומשאיר אותו חקוק בסלע,
אלא אתה דן עליו. אני בספר כותב שכאחד האקשן אייטמס שאני שם, ממשלה פעם אחת בכהונתה, כפי שעושה נשיא אמריקאי, פעם או פעמיים בכהונתו, תנסח את תפיסת הביטחון הלאומי ותניח אותה בפני הציבור. אז מכיוון שישראל לא עושה את זה, מה קורה לצהל אחרי מלחמת יום הכיפורים? בעיקר הוא גדל. ההלם העצום לא רק מהכישלון המודיעיני, אלא מהעובדה שהכוחות, סדר הכוחות שעמד לרשות צהל בשישי באוקטובר, היה בלתי אפשרי. שתי חטיבות נדרשו לבלום את הצבא הסורי ברמת הגולן. חטיבה 7 וחטיבה 188. צהל גדל באופן כמעט בלתי נשלט. אני נותן בספר ציטטה מאוד מעניינת שלקחתי מספר של דוביק תמרי, האומה החמושה, שבו הוא מספר על שיחה שהייתה לו עם מוטה גור. אתם זוכרים שמוטה גור מונה לרמטכ"ל אחרי ועדת הגרנט ועזיבתו של דדו את התפקיד. מוטה ממונה לרמטכ"ל, והוא מנצח בשנים הבאות, הוא ורפול מנצחים על גדילתו של צה"ל פי אולי 10. ומוטה אומר לדוביק תמרי, אני שקלתי אם לעשות את השינוי, שינוי איכותי או כמותי, והחלטתי על שינוי כמותי, ותמרי כותב, מעולם לא זכיתי להסבר למה זה היה השינוי. ההסבר שלי הוא שבמקום שאין לך תפיסה, אתה תמיד הולך על כמות. אגב, כשנגמר השינוי הכמותי הזה באמצע שנות ה-80, זה היה בעולם שבו רובו כבר לא היה רלוונטי. עד שגמרנו אותו במחירים עצומים, רובו לא היה רלוונטי. כי מ-1982, מתבוסתו של הצבא הסורי, חיל האוויר הסורי, הן מול חיל האוויר שלנו, מעל שמי הבקה, אגב אני אומר מעל שמי הבקה, אני בתור קצין צנחנים, מכיוון שהיינו למעלה בג'בל ברוק, אני ראיתי את הקרבות אוויר האלה מלמעלה למטה. זה מחזה מעניין לראות קרב אוויר מלמעלה למטה. וכמובן תפיסת תקיפת טילי הקרקע האוויר, שמראה שחיל האוויר מצא פתרון למה שעזר ויצמן קרא, הטיל כופף את זנב המטוס. אסד האב מחליט כבר אז שלמעשה הוא מוותר על אפשרות המלחמה הסימטרית עם ישראל. איך אני יודע את זה? מפני שהוא מוותר על חיל האוויר שלו. הוא מוותר עליו. טייס סורי, כשעוד היה הצבא סורי, התאמן בשנה בערך מה שטייס ישראלי מתאמן בחודש. הוא בונה, מתחיל לבנות את התשובה, מה שהוא קורא, האיזון האסטרטגי, דרך טילים שהאימו על העורף הישראלי. הצבא שלו הולך עם הזמן ונהיה דומה יותר, אם תרצו, חיזבאללה של היום, מאשר שחיזבאללה, כשהוא הולך ומתמסד, נהיה דומה לצבא הסורי. מה עושה קודם כל הצד החזק, האמריקאים ובעקבותיהם גם אנחנו, מטמיעים את מהפכת המחשוב, את מהפכת הנשק המדויק, את כל המשמעויות של הטכנולוגיה המתקדמת, שמייצרות כוח קונבנציונלי חזק יותר מאי פעם. אני ב-2003 כתבתי ספר שנקרא המגש והכסף, ובמסגרתו ראיינתי קולונל אמריקאי בשם ג'ון וורדן, שתכנן את המערכה האווירית במלחמת עיראק הראשונה. והוא סיפר לי שהוא היה לו צוות בפנטגון, והוא ביקש מהצוות הזה לבדוק. אמר להם, קחו את כל המטרות שפגעו בהם, באמת פגעו, בנות הברית במלחמת העולם השנייה, מטרות של ממש, לא הפצצות שטיח על דרזדן. תיקחו את המטרות הצבאיות שפגעו בהם, עכשיו תגידו לי, באמצעים של היום, כמה אמצעים אנחנו צריכים וכמה זמן זה ייקח. התשובה הייתה שתי טייסות של F-117 במהלך שישה שבועות. יעשו את כל המטרות הצבאיות של מלחמת העולם השנייה. זה מפני שהלחימה היא רשתית, זה מפני שהנשק הוא מדויק, זה מפני כל העסק הזה, זה מפני שהאפקט המצטבר של היכולת הזאת לעבוד בכל מקום עם נשק שגם מופעל מרחוק, יוצר מצב שב-2003 הצבא האמריקאי מביס את הצבא העיראקי, אחד הצבאות הגדולים בעולם, ללא קרב. ללא קרב. 1,600 טנקים ונגמשים עיראקים מושמדים בכלל לא על ידי שריון אמריקאי. הם מושמדים מנשק שהם לא רואים, בתנאים שהם לא יכולים להתגונן נגדו. וכמובן אז האמריקאים כובשים את בגדד והבעיה שלהם מתחילה. היא לא נגמרה היום, עד היום. הדבר הזה שהשם קוד שלו בעולם הצבאיות הוא המהפכה בעניינים הצבאיים,
the revolution in military affairs, גורם לצד החלש למהפכה משלו. הוא יבנה את עצמו ככה שרוב החוזקות שלנו יהיו לא רלוונטיות. אנחנו חזקים באוויר, אנחנו שולטים מהאוויר, הוא לא ינסה להקים מולנו חיל אוויר. הוא יבזר את האמצעים שלו, ככה שכל פגיעה שלנו לא תגרום לו נזק משתק. הוא יטמיע אותם בתוך האוכלוסייה האזרחית. ככה שהפגיעות שלנו בסופו של דבר עלולות לגרום לנו נזק בהקשר של מצבה הבינלאומי של מדינת ישראל, שהוא לא שווה את הפגיעה במטרה. הוא ייצור, אנחנו חזקים במודיעין, כל דבר שעולה לאוויר אנחנו יודעים לירט אותו. הוא ייצור מערכות מודיעיניות שהן לא עולות לאוויר, שהן פרימיטיביות, אבל הן לא עולות לאוויר. הוא יחפר את עצמו מתחת לקרקע, הוא ייצור מצב שבסוף ההתנגשות תהיה בין שלושה חיילים שלנו לשלושה חיילים שלו. הוא ייצור מצב, בצוק איתן היו 67 הרוגים צבאיים. 22 מהם נפלו בתוך שטח ישראל, מנשק תלול מסלול ומהתקלויות. מפשיטות, שהחמאס הוא האויב מהסוג הזה, הלא מדינתי הראשון, שמבצע פשיטות לשטח שלנו, בזמן שאנחנו מתמרנים בשטחו. שלושה נהרגים בהתקלות, בהתקלות שבה נחטפה גופתו של הדר גולדין, של פלסר גבעתי. כל השאר נהרגים בנשק מנגד, ממלכודים של בתים, מירי של נונטטים, מצליפות. האויב אומר, אני אצור מצב שאני איננו. אני איננו לאמצעים האדירים האלה של האויב החזק. הלחימה נגד אויב כזה, התפיסה שלו, על פי הפרמטרים הישנים, מביאה למה שראינו בצוק איתן במלחמת לבנון השנייה. עכשיו, את האויב הזה אפשר להכריע. אפשר להכריע. הדרך שבה הוא בונה את עצמו, הופכת אותו, רק כדי לתת דוגמה או שתיים, אני מאוד מפרט את זה בספר, אבל היא הופכת אותו לפגיע, לדברים שבדווקא במלחמה הקודמת היו פחות איזה. למשל, אם הוא מחופר והוא מבוזר, הדרך היא לא לנסות ולצוד אותו מהאוויר כמו משוגעים. אני רוצה לתת לכם נתונים. אני אגב בספר לא משתמש באף נתון, באף עובדה שידועה לי אך ורק מתוך המקומות שאני נמצא בהם עכשיו בוועדות המשנה של ועדת חוץ וביטחון. אני משתמש רק בדברים שכל אחת ואחד מכם, אם זה היה מעניין אותו, היה יכול להשיג אותם ממקורות גלויים. אז הנה אחד מהם שפורסם על ידי צה"ל. בצוק איתן חיל האוויר תוקף 5,200 מטרות. 1,800 מהמטרות האלה מוגדרות כדיכוי ירי תלול מסלול, זאת אומרת למנוע ירי של רקטות וטילים לשטח ישראל. אם מישהו מכם הרגיש בדיכוי מסוים של הירי תלול המסלול, אנא יספר לי, אני לא מכיר שזה קרה. 1,000 מטרות מוגדרות כמה שמטרות פיקוד ושליטה, בעצם בתי הפעילי חמאס וג'יהאד איסלאמי הריקים האלה, בתהליך סופר יקר, סופר קשה, שאגב נועד גם לשמר את הדין הבינלאומי והנזק האגבי, ואין צבא בעולם שמשקיע זה בזה מאמצים כמו צה"ל, אבל האפקט של זה הוא אפס. עד עכשיו מניתי יותר מחצי המטרות שחיל האוויר האדיר שלנו, שהוא באמת חיל יוצא מהכלל, מאורגן, מתקדם, חכם, תקף אותם במבצע צוק איתן. באותו זמן, את אותו אויב, באותה צורה שהוא ערוך, אתה יכול לקחת טור שריון ולהעביר אותו. אני קורא לחזור למה שנקרא לתפיסת הפשיטה, שאגב עליה גדל צה"ל. פשיטה, אבל זה לא מה שבהכרח, זה גם, אבל לא בהכרח מה שאני עשיתי כשהייתי חייל וקצין. הלכנו 40 חבר'ה בתוך לבנון ותקפנו איזשהו יעד וחזרנו הביתה. פשיטה יכולה להיות טור משוריין, פשיטה יכולה להיות 4 מטוסים במקום הנכון ובזמן הנכון, היא יכולה להיות משולבת במאמץ חשאי כזה או אחר, במאמץ סייבר כזה או אחר, במאמץ אפילו משפטי של להראות את מה אני תוקף וליצור, ובוודאי תודעתי לאויב, והאויב הזה התקשה מאוד להתגונן בפניה. אבל בשביל זה צריך תפיסה. בשביל זה צריך להבין טוב איפה אנחנו עומדים, ואיך אנחנו הולכים להתמודד עם זה. בשביל זה צריך לבנות את הכוח מראש, כי אתה את זה לא עושה ביום הראשון של המלחמה. אם אתה את זה לא בנית, את היכולות האלה, הם לא יהיו לך במלחמה.
וכאן אנחנו מגיעים, וזה יהיה לסיום, ואחר כך אני אשמח לשאלות. אנחנו מגיעים לדרך שבה הדרג המדיני במדינת ישראל איננו עוסק בדברים האלה. ואם תשאלו אותי בצורה הנכונה, הנוכחית שהוא עובד, איננו מסוגל לעסוק בעניינים. יש פרק שלם בספר שעוסק בדרכי פעולתו של הקבינט. הקבינט הוא מחליף הממשלה בעניינים הביטחוניים, אגב לא רק בזמן מלחמה, הוא גם דן בתקציב הביטחון. אני נותן ציטטה מדברים שאמר הנשיא הנוכחי בימים שהוא עוד היה חבר כנסת, וישב יחד איתי בוועדה שדנה בתקציב הביטחון. ובא שר הביטחון יעלון לדיון איתנו, ורובי אמר לו, אדוני השר, אנחנו דנים פה בוועדה כבר למעלה מ-100 שעות בתקציב הביטחון. כבר פרקנו אותו לחתיכות שהם כמוהם. אתם בקבינט ישבתם שעה וחצי והרמתם יד. מי שיודע איך הקבינט דן, מי שיודע את רמת הידע של השרים שלו, השרים שלו הם השרים העסוקים ביותר בממשלה, באקס אופיציו, מתוך תפקידם, יושבים שם שר האוצר ושר החוץ ושר המשפטים והשר לביטחון פנים, השרים הכי עסוקים בממשלה. לשרים האלה אין שום מטה שעובד איתם, אין שום דבר שמכין אותם לדיון, כל מה שהם מביאים לדיון זה שכל ישר, זה הכל. וניסיון שלפעמים עובד לטובתם ולפעמים לא. יש אחד שאין לו ניסיון בכלל, יש אחד שיש לו ניסיון, אבל הניסיון שלו הוא מפה. והגרוע מכל, הם דנים אך ורק בדברים שהם לעכשיו והם להחלטה. הקבינט איננו מקיים דיון באפשרות שטרם התממשה. אתן דוגמה מעשית לחלוטין. חברים, החטיפה שמבצע חיזבאללה ב-12 ביולי 2006 היא ניסיון החטיפה החמישי של חיזבאללה באותה שנה. ארבעת הקודמים מסוכלים. אף אחד, הקבינט לא חושב, לא אז וגם לא היום, שתפקידו להיכנס לחדר ולהגיד היום אחרי חטיפה שסוכלה, ולהגיד היום הייתה בארדוב חטיפה מוצלחת, נהרגו שני חיילים, נהרגו חמישה חיילים ונחטפו שניים. זאת אומרת, להיות במצב שבו לא תחת לחץ השעה, לא תחת ללחץ האופרטיבי, לא תחת זה שהצבא עכשיו בא ומציג לך את האפשרויות של מה עושים, ובדרך כלל יש אפשרות אחת שאליה הוא מכוון, ובמקרה הגרוע אפילו הצבא לא מכוון. מיד אני אגיד גם על זה משהו. ואנחנו צריכים לקבל החלטה עכשיו, כשהתקשורת צועקת והעם כועס והמתים מונחים לפנינו ואת החטופים אנחנו מחפשים. אלא בדם קר. כאפשרות תיאורטית, שאני לא אומר, זאת לא בהכרח תהיה ההחלטה שתתקבל בזמן אמת. אבל לפחות עברנו על זה פעם אחת, לפחות דנו, לפחות הגענו למסקנה מה לכל הרוחות אנחנו רוצים. דבר שלא הגענו אליו, לא במלחמת לבנון השנייה ולא בצוק איתן. הדבר המעניין ביותר במסמך אסטרטגיית צה"ל של הרמטכ"ל, הוא סעיף שבו הרמטכ"ל אומר לאיזה הנחיות מצפה הצבא מהדרג המדיני בהינתן מצב של אימות. עכשיו אתה קורא את זה וכביכול מאיזה מקום של סדרי השלטון התקינים במדינה דמוקרטית, אתה אומר, מה זאת אומרת? מה פתאום הרמטכ"ל אומר לדרג המדיני לאיזה הנחיות הוא מצפה ממנו? התשובה היא שהרמטכ"ל הזה, שהיה ראש אגף מבצעים במלחמת לבנון השנייה וסגן הרמטכ"ל בצוק איתן ומכיר את והיה מזכיר צבאי של שני ראשי ממשלה, הם מכיר את הדברים על בוריים, יודע דבר שהוא מאוד מאוד מהותי, ואני אסיים איתו. בלי שיח נכון, בכל הדרגים, ושיח זה לא אנשי הצבא נכנסים לחדר ואומרים, אתם תגידו לנו מה אתם רוצים, אנחנו נדע לעשות את זה. שזה מה שהם אמרו בערך בכל המערכות האחרונות, וזה חלק מהשיתוק של השיח הזה, וחלק מהעובדה שלא הגענו למסקנה, לא מה אנחנו רוצים ולא איך נשיג את זה. אלא מתקיים בתוך החדר שיח, אנשים מדברים, אנשים חוצים את הגבולות של מה שלכאורה במרכאות, על פי ההגדרות הקלאסיות, צריך להיות בין דרג צבאי לדרג מדיני, כי בלי לנהל בעולם הסבוך הזה, מול האויב הסבוך הזה, במצבים הלא ברורים האפורים האלה שאנחנו חיים, אם השיח הזה לא יתקיים, לא נגיע, לא שלא נגיע להכרעה טובה או רעה, לא נגיע להכרעה בכלל. וזה מביא אותי חזרה למה שפתחתי בו. כדי שהשיח הזה יתקיים, כדי שהדרג המדיני, שהוא כמובן
זה שנושא לא רק באחריות, לא רק באחריות התיאורטית, המשפטית, אלא גם באחריות המעשית, מפני שכמו שאמרתי לכם בהתחלה, ההכרעות שאנחנו נדרשים אליהן, הן הכרעות מהסוג שרק דרג מדיני יכול לקבל. כדי שזה יקרה, הציבור צריך לדרוש את זה. והציבור צריך לדרוש את זה היום, כי הוא כמובן לא יכול לדרוש את זה בזמן המלחמה. כדי שהדרג המדיני לא יתפרק מאחריותו בזמן אמת, דבר שבפועל קרה בכל אחת מהמערכות האחרונות, אתם, קרי כולנו, צריכים לדרוש את האחריות, את לקיחת האחריות הזאת היום. וכמו שאמרתי בהתחלה, לדרוש מפוליטיקאים שיבואו ויניחו בפניכם בנושא הזה של ביטחון, כמו שהם עושים בכל הנושאים האחרים, למה הם מתכוונים, איך הם מתכוונים, ואת המשמעויות המעשיות של זה. שאלות, בבקשה. או שאני לא מנהל. אני מנהל. תודה. יופי. אופר, המנהג שלנו פה בדרך כלל לאסוף צרור של 2-3 שאלות, ואחרי זה תענה. בבקשה, חברים, שאלות. אני מבקש שהשאלות תהיינה קצרות עם סימן שאלה בסוף, כן? לא הצהרות מדיניות ארוכות. אין סיכוי. את זה נשאיר לדרג המדיני, כן. בבקשה. כן, זוהי, תתחילי להעביר פה. כן. מן הדוגמאות שנתת, הבנתי שהעניין הוא במקצועי. אם כך, איך אפשר להגיד לציבור? ברור, שאלה ברורה. עוד מישהו באותה שורה, בבקשה. לקחים והישגים כדי לקיים דיון להם. איך אתה יכול לקיים כזה מצב? שראש הממשלה מציג את עצמו מר ביטחון בכל נושא שמוגע לביטחון. אוקיי, עוד שאלה אחת כאן בסבב הזה, אחרי זה אולי נעלה למעלה גם ליציעים, כן. הנושא המסכים הצבאי של ראש הממשלה. אוקיי. מה, אני לא הבנתי את השאלה הזאת. תרחיק רגע את המיקרופון מהפה אולי. יש מסכים צבאי. נכון. אתה שואל מה תפקידו של המזכ"ל? בסדר, אני אגע בזה, אין בעיה. בבקשה, אוקיי. בסבב הבא אני אקח שאלות מלמעלה גם אולי, זוהי, אז תתארגנו. כן, אופר. אוקיי, תראו, שתי השאלות שנשאלו בעצם נוגעות בדבר אחד, והוא מראה לנו את עומק הבעיה שאנחנו נמצאים בה. אני אמרתי בהתחלה, ואני מתכוון לכל מילה, זה לא נאמר מהשפה ולחוץ. אין לאף אדם באולם הזה, וכמו שנהוג לומר במופעים של קוסמים, אני לא מכיר אף אדם בעולם הזה, אף אחד לא סגרתי איתו דברים קודם. אין לאף אדם בעולם הזה מחסור בידע כדי להתמודד עם סוגיות הביטחון הלאומי. אתם מגבשים דעה בדברים שהידע שלכם עליהם הוא הרבה יותר קטן, הפוך. אתם, אני מניח שרוב הנוכחים פה שרתו בצבא, הם, ילדיהם, נכדיהם, אתם, כמות החומר שמתפרסמת על זה, היא רבה מאוד. אני אומר לכם עוד פעם, האומץ לנצח יש בערך 150 הערות שוליים, או הערות סוף יותר נכון, שמפנות. הן כולן מפנות אתכם למקורות, שלא צריך להיות חבר ועדת החוץ והביטחון, או ועדות המשנה הסודיות שלה, בשביל להגיע אליה. הפחד הזה, שאומר אני לא יודע, הוא המחסום העיקרי בינינו. אגב, כדי להמחיש את הדבר הזה ואת ה... תראו, קולין פאוול כשהוא השתחרר מהצבא האמריקאי, אחרי שהוא היה הרמטכ"ל המוצלח של מלחמת עיראק הראשונה, יכול היה להיות, והלך לא לפוליטיקה, אלא לתפקיד פוליטי או תפקיד קבינטי, הרי השיטה האמריקאית היא שונה משלנו, יכול היה להיות שר החוץ ואכן היה. קולין פאוול לא יכול היה להיות שר ההגנה. בארצות הברית, 5 שנים, זה אין צינון כמו אצלנו שאתה לא יכול לצאת לפוליטיקה, אבל יש צינון שאם באת משורות הצבא, 5 שנים אתה לא תהיה שר ההגנה ולא תקבל את ההחלטות של הדרג האזרחי האחראי על הצבא. הבעיה היא שאצלנו, וזה משתמע, כמובן אל תיקחו את זה אישית, אבל זה משתמע גם מהשאלה, שר הביטחון למשל נתפס
כנציגה של המערכת הצבאית מול הציבור האזרחי, ולא להפך. לא יכול לבוא אצלנו שר הגנה כמו דונלד רמספלד ב-2001, להודיע לצבא על המהפכה שהוא מתכוון לעשות, אגב, גם להחליף את הרמטכ״ל, הרמטכ״ל צבא היבשה עזב, הוא הביא רמטכ״ל מהבית, שכבר היה פורש, כדי לבצע את זה. הדבר היחיד שהיה קרוב אצלנו בצורה כזו או אחרת, זה מישה ארנס ומפקד חילות השדה בשנות ה-80. לא במקרה, מישה ארנס, מהאזרחים היחידים, האזרחים המובהקים היחידים, שהיו שר ביטחון במדינת ישראל. כן, אבל אף פעם, לא כמי שבחרו אותו להיות שר ביטחון, תמיד הוא החליף מישהו. כי בתודעה שלנו, שלכם, בתודעה שלכם עדיין, אדם מספיק שהוא ינופף בדרגותיו ובידע שכביכול יש לו בתחומים האלה, ומיד הוא נחשב מועמד לשר ביטחון. עכשיו, בזה אני לא מזלזל בידע הצבאי, חס וחלילה. אני רק אומר שבין הביטחון הלאומי לידע הצבאי יש עולם ומלואו, ושנטייתו של בוגר המערכת היא לראות את הדברים בעיניים של המערכת. שאול מופז, שהיה מפקדי ואני מאוד מעריך אותו, השתחרר מהצבא כרמטכ"ל וחמישה חודשים אחרי זה היה שר הביטחון. אם בן אדם יכול חמישה חודשים אחרי שהוא היה רמטכ"ל להיות שר ביטחון, אז או שלא צריך רמטכ"ל או שלא צריך שר ביטחון. אין לו במה להתעסק, אין לו תשומה לתת, תובנה לתת, ראיית עולם לתת לתפקיד הזה, חוץ ממה שהיה לו כרמטכ"ל. ואגב, אתם זוכרים היטב שהוא וגם אחרים, אבל הוא ובוגי יעלון מצאו את עצמם דורכים מהר מאוד אחד על הבעונות של השני. אנחנו צריכים את הדבר הזה להבין, ולהבין עוד דבר. תראו, מ-2002 עד 2014 ועד היום, למעט שנה אחת של אמיר פרץ, כל שרי הביטחון של מדינת ישראל היו אקס רמטכ"לים, אפילו לא אלופים. שאול מופז, בוגי יעלון ואהוד ברק. אחרי 12 השנים האלה, מ-2002 עד 2014, אחרי 4 שנים, מ-2008 עד 2012, 5 שנות עבודה, עם יציבות תקציבית חסרת תקדים כתוצאה מוועדת ברודט, עם תקציבים חסרי תקדים בגודלם כתוצאה מוועדת ברודט, ועם שקט כמעט מוחלט בכל החזיתות, למעט עופרת יצוקה ועמוד ענן, הצפון היה שקט לגמרי, ואיוש הייתה שקטה לגמרי. אנחנו מגיעים למלחמה ב-2014, שלא הייתה בה לא הפתעה טקטית, ולא הפתעה אסטרטגית, ולא שום דבר שאתם לא יכולתם לדעת שהוא קיים, וקראתם בעיתונים שהוא קיים, לא המנהרות ולא הנשק תלול מסלול ולא שום דבר אחר. אנחנו מגיעים אליה בלי תוכנית, בלי אמצעים, בלי הכשרה של יחידות, בלי תורת לחימה. הדברים האלה אי אפשר להתווכח. התוכנית שבוצעה בסופו של דבר בצוק איתן לא הייתה קיימת לפני המלחמה. כל התוכניות של צהל לא כוונו בכלל נגד המנהרות. למה? כי כשלא דנים על הדברים, כמו שאני אמרתי, כמו שתיארתי את הקבינט שלא דן בהם, שלא מעצבים תפיסה אל מול האויב שבעין, ולא תפיסה שנגזרת מכל מיני החלטות מפעם, אז לא מוכנים. וזה לא משנה בכלל אם בראש המערכת יעמוד רמטכ"ל לשעבר, או שואלי השאלות פה. וזה מה שחשוב להבין. ובזה אני לא אומר שהם לא יכולים. אני רק אומר, תדרשו מהם את מה שאתם דורשים מעצמכם בעניין הזה, ואל תקלו בעצמכם. אל תגידו, אני לא מסוגל. לשאלה של הדיון מול ראש הממשלה, תראה, מר ביטחון זה הגדרה של תקשורת. וזו שאלה אחרת, שהיא מתחום הפוליטיקה, ואולי נדון בה בהזדמנות אחרת, מה בדיוק עושה אדם למר ביטחון וכן הלאה, והאם הישראלים כשהם אומרים ביטחון, מתכוונים לביטחון במובן החילוני שאני מדבר עליו עכשיו, או לאיזה משהו כמעט זהותי, יהיה חזק נגד הערבים. אבל זה מחוץ לתחום דיוננו. מי שמצפה לישועה מהמזכיר הצבאי או ממישהו אחר, פשוט לא מכיר איך המערכת עובדת. אגב, אפרופו המזכיר הצבאי, גדי איזנקוט, אמרתי, היה המזכיר הצבאי גם של אהוד ברק וגם של אריק שרון, וכשהוא היה אלוף פיקוד צפון, הוא נשאל פעם מה חושב בשאר אסד. אז הוא אמר, אתם שואלים אותי מה חושב נשיא סוריה, אני ישבתי שנה וחצי בחדר על יד ראש הממשלה, ולא היה לי מושג מה הוא חושב. אז בהקשר הזה, בואו לא נצפה לאיזשהו מנגנון, לאיזשהו תיקון טכני,
שישנה את המצב הזה מעיקרו, הוא ישתנה תודעתית והתודעה מתחילה אצלנו. תודה. אני מקבל הרבה תלונות שאנחנו מקפחים את יוצאי היציע, אז בבקשה, יש סבב שאלות שמתחיל משם. בבקשה. אתה קורא לשינוי תפיסה. בעולם המלחמה יש שלוש רמות, אסטרטגית, מערכתית וטקטית. אני אקח אותך לרמה המערכתית, לצבא עצמו. האם במצב הקיים היום, אל מול האויב והזירה, כמו שאתה תיארת אותה, הגיע הזמן לשנות את צה"ל לצבא מקצועי, כיוון שצה"ל היום נמצא תחת ההגדרה שבן גוריון קבע כצבא העם? אוקיי. השואל הוא אלוף משנה בצה"ל, שעושה עכשיו דוקטורט באוניברסיטת חיפה, אז רק שתדעו שיש להתייחס לשאלה בכבוד. אני לא אגיד מי מנחה אותו, כי זה יעלה את הכבוד שלו מעל ומעבר. בבקשה, השאלה הבאה. כן, בבקשה. בזמן האחרון אנחנו רואים מדי פעם אנשי ציבור שבטלוויזיה שואלים אותם מה דעתך על המצב וכך הלאה, והם אומרים ישראל חזקה וכך הלאה, אבל שמע, אני מודאג. אז בהנחה שגם משהו מהדאגה הזו דובק בך, אני רוצה לשאול האם אתה דואג יותר מהשכנים הסובבים אותנו או מהיהודים החיים בתוכנו. תודה. שאלה אחרונה בסבב הזה למעלה, בבקשה. איך נכנסים הפלסטינאים לתוך ראיית הביטחון הלאומי? אוקיי. טוב. לא שאלתם הרבה, כן. שמעתם אותי או לא? כן, כן, כן. אני גם אחזור על השאלה, זה בסדר. רק שתבין, המנהג שלנו של שלוש שאלות בכל צרור, לא בגלל צהל, ששם מתחלק הכל לשלושה חלקים, אלא בגלל הכדורסל. אנחנו מעדיפים שהכל ייכנס בשלושות מרחוק. זה לא צרור, זה מצרר, הדבר הזה. לצבא מקצועי, התשובה, קודם כל, כמובן שהשאלה היא שאלה מאוד מאוד מהותית, מפני שטבע המלחמה שעליה אנחנו מדברים וההשתנות, צבאות העם, הצבאות העממיים באופן כללי נוסדו. זו תופעה שקמה אל מול התפתחותה של המלחמה התעשייתית הגדולה בין מדינות. וההיגיון הבן גוריוני אמר דבר מאוד פשוט, ביום פקודה, ישראל צריכה למצות מעצמה כוח, שאי אפשר להחזיק אותו כצבא סדיר כל הזמן, ולכן אנחנו צריכים להיות צבא העם, והוא בנה את זה, גם את מודל הסדיר וגם את מודל המילואים בהתאם. אני חושב ונכון שזה מייצר מתח על המודל, אני התייחסתי לזה, זה היה עיקר עיסוקו של הספר המגש והכסף כבר לפני 13 שנה. אחרי שאמרתי את זה, אני חושב שישראל לא צריכה ולא יכולה לוותר על מודל צבא. יש לזה השלכות, מעבר להשלכות הערכיות, אפילו אם נדון בזה ברמה הפרקטית, צבא העם מחבר את הצבא במדינה שבסוף נמצאת בסכסוך כל יום של קיומה, יש לה צבא שהוא פעיל בכל יום של קיומה בצורה כזו או אחרת, ונדרש למשימות כל הזמן, והוא לא צבא משלוח מעבר לים, אלא הוא מגן על ובתוך גבולות המדינה. החיבור של הצבא לכל סדרות העם, כמובן יש סקטורים שלא משרתים, זה לא דבר שניכנס אליו עכשיו, אבל באופן כללי לרוב המכריע של סדרות העם, הוא חיוני כדי שאנחנו נמצא מעצמנו את הכוח, לא רק במספרים, אלא גם באיכות שאנחנו נדרשים לה. העובדה שצעיר, שבתנאים אחרים יכול להיות שלא היה מתגייס בכלל, ואנחנו יודעים טוב בצבאות מקצועיים, יש נטייה של שכבות מסוימות לברוח מהשירות. העובדה שצעיר כזה מגיע ליחידות ויכול להיות ממוין ליחידות הטובות ביותר של הצבא, מייצרת כמה דברים. קודם כל היא יוצרת יעילות שהצבא נדרש לעסוק יותר במיון ופחות בהכשרה. בצבא מקצועי אתה מקבל ליד את מה שאתה מקבל ואתה צריך להכשיר אותו. זה תהליך הרבה יותר יקר והרבה יותר בעייתי. הדבר השני זה מציג לחייל, אם אתה אלוף משנה, אני לא רואה אותך, אבל אם אתה אלוף משנה, אז אתה יודע את זה על בשרך. זה מציג לחייל את אפשרות הקצונה, והקצונה לטווח ארוך, אגב, או בסדיר או במילואים. כן, זה העובדה שבן אדם משתחרר והוא הופך להיות קצין במילואים, הוא קצין לטווח ארוך במילואים. ולכן, על זה אנחנו לא יכולים לוותר. זה נכון
שיש מתח גדול, הולך וגדל על המודל, ובעיניי הוא בא לידי ביטוי כמו כל דבר, בראש ובראשונה בעניין המילואים. ואם יהיה שינוי מצבא העם, או מחריגה קיצונית מצבא העם, היא תבוא קודם כל במילואים. אני, כשכתבתי את המגש והכסף, אמר לי קצין צבא שדיברתי איתו, זה לא שהחתול הזה שקוראים לו צבא העם יהפך יום אחד לנמר שקוראים לו צבא מקצועי, אבל כל פעם שתבוא לבקר אותו, הוא יהיה יותר דומה לנמר. במילואים, כן, זה, אנחנו הולכים לשם כי המספרים כבר הולכים ונהיים כאלה, שהפער בין האתוס של כולם משרתים, הן במישור האתי ערכי והן במישור המעשי של מה זה אומר על, על המשרת, על, בעיקר על הקצין, על המשפחה שלו, על מקום העבודה שלו וכן הלאה, הופך ונהיה חמור, אבל הבסיס על גיוס החובה אנחנו לא נוותר ולא צריך לוותר. לגבי מה מטריד אותי יותר, ואני אחבר את הסוגיה הפלסטינית פנימה. מטרידה אותי יותר דמותנו שלנו, כן. כאדם, כפוליטיקאי, מטרידה אותי דמותנו שלנו, אני יותר, אני באמת מאמין שאם אנחנו נחיה עם עצמנו ובתוך עצמנו, לא רק כחברה, גם כפרטים ובתפיסה שלנו את המקום הזה, בצורה נכונה, במילים פשוטות, אף אחד לא יוכל עלינו. והשימוש שעושה חלק מסוים של המערכת הפוליטית הישראלית, חלק די גדול, בהפחדה מבחוץ כדי למנוע או להתעלם או לברוח מהדיון מי אנחנו ומה אנחנו צריכים להיות ומה מקומנו במקום הזה, הוא בעיניי מזיק יותר מהרוב המכריע של האויבים, אם לא מכולם. וכמובן, בתוך זה, ובתוך זה אני בוודאי כולל הסוגיה הפלסטינית, אני אומר על זה משפט אחד מקדים ואחר כך אני אחזור לזה בהקשר של הצבא. כן, ישראל חייבת להיפרד מהפלסטינים כדי שתשמור על דמותה כמדינה יהודית ודמוקרטית, נקודה. עכשיו, זו השקפת עולמי, היא השקפת עולם שהיא נמצאת במחלוקת במערכת הפוליטית במדינת ישראל וגם בציבור הישראלי, ועל זה אני מניח נרחיב ונדבר, אני רוצה לקחת את זה למקום, לשני מקומות אחרים. המקום הראשון נוגע באירועים האחרונים של סביב הירי בחברון. תראו, מה שעשה הרמטכ"ל התבקש לחלוטין, על פי, אפילו לא על פי המוסר של הצבא, אלא בראש ובראשונה על פי הפקודות שלו. לצבא יש פקודות. וכשאתה רואה את מה שראית שם, וכשהרמטכ"ל שמע את מה שאמרו המפקדים אחרי התחקיר הראשוני בשטח, היה ברור לחלוטין שיש פה משהו שעל פניו נוגד את פקודות הצבא ברמה כזאת שצריך להשעות את החייל ולפתוח בחקירה פלילית. אבל היה פה עוד דבר. הרמטכ"ל הזה יודע, כי זה דבר הזה נמשך כבר כמה חודשים. מתקיימת מתקפה פוליטית מכוונת שמטרתה לעצב את ערכי החברה דרך התנהגותו של הצבא למטרה פוליטית מאוד מאוד ברורה. וזה התחיל עם, המתקפות על הרמטכ"ל לא התחילו בפרשת חברון. הם התחילו עם העברת הענף לתודעה יהודית מהרבנות לאקה, והם המשיכו בפרשת הזקנים, שהפכה להיות איזה סוג של כפייה על דתיים, ואחרי נאום השיחה שלו עם תלמידי בית הספר, כשהוא דיבר על המספריים, הרמטכ"ל הזה מבין, מה שאגב, יש פרק שלם על זה באומץ לנצח. אני חוזר ומזכיר שם, כי כל אחד מאיתנו שעוסק בתחומים האלה או לא עוסק, גם מי שפחות, זה פחות היום יום שלו מאשר אני, מרגיש את השינוי שבו אנחנו מתחילים לחשוב על מוסר, לא כעל מקור הכוח שלנו, אלא על כאיזה קורבן, משהו שהוא לא רצוי, אבל אנחנו נעשה אותו בשביל שלא יבוא גולדסטון, בשביל שלא יתקפו אותנו בעולם, שלא יהיה BDS, או כל מיני דברים שצריך להילחם בהם, והם לא מוצדקים, ואני אצא ויוצא נגדם כמה שאני יכול. אבל אין להם קשר לעובדה שאם צהל לא יהיה צבא, שיש לו ערכי לחימה, וערכי הלחימה האלה ממושמשים על ידי המפקדים שלו, בפקודות שלהם, ומבוצעים על ידי החיילים שלו, הוא יהיה כנופיה כמו האויבים שלו, ואם הוא יהיה כנופיה כמו האויבים שלו, הוא גם לא ינצח אותה. והדבר הזה שהרמטכ"ל, בתור האיש האחראי על הצבא, מרגיש אותו בעצמותיו, נמצא תחת מתקפה פוליטית,
שנובעת מהוויכוח הגדול בתוכנו ומההשתנות של איזה חברה אנחנו וכן הלאה, ושפוליטיקאים חסרי אחריות לחלוטין לוקחים אותו ומופיעים בבית הדין, או כמו ראש הממשלה ביום חמישי אומרים שמיד, עוד בלי לחכות, שזה רצח וזה דבר היום ונורא, וביום שבת הופכים את תורם. והדבר הזה, אני מסתכל עליו לא באספקט של החברה הישראלית. החברה הישראלית תנהל את הוויכוחים האלה עם עצמה. אני לא אוהב את הדרך שבה חלק מהוויכוחים האלה משתנים, אבל אני לא, לא תפקידי לאהוב או לא לאהוב. אני בצד הזה מתייצב באיזשהו צד של המתרס ואומר את דעתי. כשזה חודר לתוך הצבא, וצהל הוא צבא העם, גם במובן הזה שהוא לא יושב בעיראק עכשיו, והשיח שמתנהל בניו יורק או בקליפורניה לא מגיע אליו בכלל. חייל בצהל מדבר עם הבית פעם ביום, חייל בצהל קם בבוקר, פותח את הסמארטפון, וכל הרשתות החברתיות נמצאות אצלו בפנים, וכשפוליטיקאי מתייצב בבית הדין, הוא יהיה אחראי לזה שיום אחד יהיה גם סירוף פקודה בצבא, כי החייל ירגיש שיש לו גיבוי לא לסיידת למפקד שלו. אגב, אמרתי את זה לאיבט ליברמן בשבוע שעבר. אמרתי לו את זה בשיחה פרטית בינינו. בסדר, אתה רוצה לעשות נקודות פוליטיות, זה בסדר גמור. אבל תדע מה המשמעות של זה ביכולתו של הצבא לעבוד. והעניין הזה כמובן נוגע גם לסוגיה הפלסטינית, גם לתפקידו של צה"ל כמי שבעצם החל מ-67 ובוודאי מהאינתיפאדה הראשונה ממלא את התפקידים שהוא ממלא. אמרה, למה לכם לשמוע את זה ממני? אמרה ועדת ברודט שדנה בתקציב צהל אחרי מלחמת לבנון השנייה, דיברה על השוני בין התפקידים של מה שהיא קרא לו בטש, ביטחון שוטף, והתכוונה לפעילות של צהל באיוש, לבין תפקידו כצבא לוחם, ועל החוסר היכולת להחזיק את שני הדברים האלה אחד בצד השני. הצבא חי בתוך המתח הזה, הצבא אומר ובצדק שהוא לא בוחר את משימותיו, זה בסדר גמור. אנחנו ששולחים אותו לשם, אנחנו שיש לנו ציפיות ממנו, צריכים להישיר מבט אל הדבר הזה ואל המשמעויות שלו, ומה המשמעויות האלה אומרות גם עלינו וגם על הפעולה של הצבא. אני רוצה להתערב רגע ולהרים לך להנחתה אולי. אני נוטה מאוד להסכים עם התזה העיקרית שלך ש... זה כדורעף גם, התבלבלת בספורט. טוב, גם אתה וגם אני כבר לא עוסקים בכדורסל ברגע הזה. אנחנו עוסקים במשהו אחר הזה, אני חוזר למשהו אחר הזה. אנחנו באמת נמצאים, אני חושב, באיכות נמוכה של דיון ציבורי בענייני ביטחון לאומי, אני מאוד מסכים עם זה. רוצה לספר לך סיפור, רוצה שתגיב. לפני שבועות אחדים, לא זוכר את היום, פגשתי במחאה ביטחון לאומי את הרמטכ"ל אייזנקוט, שהיה תלמיד שלנו, של דן ושלי, לפני 4 שנים, מוקף באלף מלחכי פנחה וכו', פמליה בלה בלה, תפס אותי 10 שניות בבלגן הזה ואמר לי את המשפט הבא: ראית את המסמך שלי? אמרתי כן. זאת אומרת, תראה, אנחנו מנסים ליישם משהו שלמדנו באוניברסיטה. האם לדעתך יש באמת תרומה של ממש לאוניברסיטאות בהכשרת אנשים, א' וב', האם האוניברסיטה עושה את מה שצריך כדי לתרום לאותו דיון ציבורי איכותי שאתה רוצה? רק זה? תראו, השיח לתוך המשולש שתיארתי, ציבור, דרג מדיני, צבא, בלי ספק שהאקדמיה היא אמורה להיות איזה קודקוד רביעי. מי שמכיר, למשל, התייחסתי קודם למהפכה בעניינים הצבאיים בארצות הברית, היא צמחה משיח בין קצינים, אגב, בעיקר קצינים בדימוס, לאו דווקא קצינים בשירות פעיל, ולא הבכירים שבהם, בסגני אלופים, אלופי משנה, לבין דרג פוליטי, סנאטורים בתפקידים מקבילים לשלי. אני יו"ר ועדת המשנה לתפיסת הביטחון ובניין הכוח. הוועדה שלי עוסקת בדברים האלה באופן, אם לא יומיומי, אז דו שבועי, אנחנו אמונים על זה בכנסת. לבין אקדמיה. ואקדמיה בארצות הברית היא כמובן לא רק אוניברסיטאות, היא גם מכוני מחקר וכן הלאה והלאה. אני חושב שיש חולשה מובנית לאקדמיה הזאת בישראל, שנובעת בראש ובראשונה מהשאלה הראשונה שנשאלתי לגבי מה אנחנו יודעים וכן הלאה, כי כביכול כשהידע הוא פונקציה של ניסיון צבאי, והידע הוא ידע שנגזר מהפרקטיקה הצבאית, אז מה לו ולאוניברסיטה? עכשיו, זה למרות שצהל היום מקפיד על לימודים באוניברסיטה,
הרבה יותר מאי פעם. זה חלק ממסלול קידום של קצין, וחלקם לומדים דברים, לימודים אקדמיים, גם מחוץ הצבא וגם בתוך הצבא. יש היום יש מכללה לפיקוד טקטי אפילו לפני תפקיד של מפקד פלוגה, שלא לדבר על פום, שלא לדבר על המבל. אבל הדבר הזה לא בהכרח מייצר שיח. שיח נמצא במקום שבו אנשים מנהלים אותו ללא רגשי נחיתות וללא מורה. וכן, האוניברסיטה צריכה להיות, האקדמיה, סליחה, לא האוניברסיטה, אלא האקדמיה צריכה להיות חלק ממנו, מפני שיש פה עוד דבר. יש בישראל בכלל, אני תמיד אומר שישראלים, כשאתה מראה להם פאנצ'ר, אז הם, אין להם הרבה סבלנות לשמוע ממה עשוי גלגל. הם רוצים לדעת איפה שמים את הג'ק. אנחנו עם מאוד פרקטי. שזה בסדר גמור, וזה מביא אותנו להרבה מאוד הישגים, והרבה מאוד קיצורי חיתוכי פינות טובים. כן? כיפת ברזל פותחה ככה מפני, בגלל הפרקטיקליות הישראלית הזאת. בארצות הברית מנסים לפתח הגנה נגד טילים כבר הרבה מאוד זמן, לא הגיעו לעשירית ההישגים שאנחנו הגענו אליהם, וזה האמריקאי. אבל מצד שני, יש בה עיקור מוחלט, של שיח כמו שדיברתי עליו קודם, של שיח שמדברים, שהוא לא דיון צבאי שבסוף כל אחד אומר את דעתו ובסוף המפקד מסכם עם מה שהוא חשב בהתחלה, אלא דיון אמיתי שמתפתח, שיכול להוביל למקומות לא צפויים, שיכול להוביל לחשיבה אחרת. את זה אין לנו, והאקדמיה צריכה בהחלט לתרום את חלקה בעניין הזה. אוקיי. שאלות אולי? בשמחה. בבקשה, חברים, כן. אני לא בטוח שפתרנו את כל הבעיות, אז בבקשה, כן. כן, חכה עד שהמיקרופון מגיע בטובך, בבקשה. יש לי קול שכולם ישמעו אותו. לא, אין דבר כזה. אוקיי. אתה אמרת דבר שאני מוכן לקבל אותו. אנחנו צריכים לפתור את הבעיה עם הפלסטינאים, להגיע איתם לדו שיח. ואני לא מבין גדול, אבל כמו שאתה אומר, אני אחד מהציבור שקורא ושומע, אז אני חושב שאני כן מבין ויודע. הם לא מוכנים ולא בשלים. אולי צריך לעשות את זה, אבל בזמן הנוכחי, וזמן היסטורי אני מדבר, זה בלתי אפשרי מנקודת מבט שלי. לא רואה פתרון, זה כמו קשר גורדי, שרק על ידי חרב אפשר לנתק אותו. אוקיי, תודה, שאלה ברורה. בבקשה, אדוני, כאן בשורה האחרונה. סך כל הידע הצבאי הפרוס והגלוי בפני הציבור, בוא נקרא לו חוכמת ההמונים. האם אתה גורש שחוכמת ההמונים היא זו שצריכה להשפיע ולהוביל את ההחלטות של מקבלי ההחלטות? יפה, אוקיי. שאלה אחרונה, אם יש? לא, אוקיי. השאלה הזאת מתאימה לשאלה האחרונה, אני חושב. כן. קודם כל, אני אחזור עליה. קודם כל, לפלסטינים המכונים. תראו, זה לא הנושא המרכזי שלנו פה, וגם אני, יש לי חשד שאם אני אגיד, אפרט את משנתי בעריכות, בשלב מסוים דן שיושב פה לשמאלי, יתחלק לשלושה חלקים שווים ויתחיל לנוע בעולם. אבל אני אומר לך, אני אמרתי את זה לאו דווקא כמשהו פרקטי, למרות שאני חושב, אני פוליטיקאי, אני, תפקידי הוא לא לשאול, לא לנתח דברים כמו שעשיתי הרבה מאוד שנים, אלא לשאול מה עושים היום בבוקר. אבל אני אמרתי את זה בעיניי כהנחת יסוד לגבי תנאי שהוא בעיניי תנאי מהותי שהולך ויש סכנה שהוא הולך ובורח לנו מתוך הידיים לקיומה וסגשוגה של מדינת ישראל. אגב, אני, הסדר עם הפלסטינים איננו מטרה בעיניי. גם היפרדות מהפלסטינים איננה מטרה בעיניי. המטרה היא קיומה וסגשוגה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, אני אמרתי בתוך זה, אני חושב, ואמרתי גם שזה שנוי במחלוקת, שחייבת להיות היפרדות מהפלסטינים. אני חושב שאם אתה מקבל את זה כאמירה בסיסית, אז אתה כל יום שואל את עצמך מה עושים, וכשנסגרת דלת אתה הולך לחלון, ואני חושב שיש חלון היום. ופה כמובן אני נכנס לוויכוח, שאני לא בטוח שאנחנו רוצים להיכנס, אבל אני אגיד בשתי כותרות, החלון הזה נובע מהשתנות
ההשתנות העמוקה מאוד של המצב במזרח התיכון. מהעובדה שהרי טוענים הטוענים, הבעיה הפלסטינית היא כבר לא הדבר המרכזי במזרח התיכון, הוא בצדק טוענים. ההתנגשות היום במזרח התיכון בין גורמים שואפי יציבות, אני לא קורא להם מתונים, אבל גורמים שואפי יציבות, לבין הזרמים הרדיקליים, גם השיעי וגם הסוני, והמאבק בין השיעה לסונה, זה הסיפור הגדול במזרח התיכון. בתוך הסיפור הזה, יש לישראל היום שותפות אינטרסים עם גופים שואפי יציבות במזרח התיכון, כמו שלא הייתה לה מעולם. ואותה אני רוצה לנצל כדי להגיע להיפרדות הזאת עם הפלסטינים. ולא ניכנס כרגע למנגנון המדויק של איך עושים את זה. אני אומר עוד דבר, והוא ברמה אולי טיפה יותר עמוקה. תראה, יש שאיפה ישראלית, היא התחילה אפילו בתנועה הציונית באיזשהו מקום, אבל היא בוודאי שאיפה ישראלית מסוימת או זרם ישראלי מסוים שמתבטא בביטוי שנדמה לי מיוחס לאהוד ברק, וילה בג'ונגל. המזרח התיכון הוא חתיכת ג'ונגל, אבל אני לא מאמין שאם אנחנו נשמור על התפיסה הזאת, אנחנו צריכים לעשות גדרות במובן הטקטי שלהם. אבל אם אנחנו נחשוב שאנחנו נחזיק פה איזה אי שלא מתקשר עם האיים שסביבו, שלא מתקשר עם הסביבו, שלא משחק את המשחק המאוד מאוד מורכב של המזרח התיכון, של אויב שהוא ידיד וידיד שהוא אויב, והמשחק מרובי האינטרסים הזה, ופה יהיה איזה מקום שמקיימים מדינה אירופאית וישנים בין 2-4, אני לא חושב שזה יחזיק מעמד. או יותר נכון, אני לא חושב זאת הדרך הנכונה, אני בכלל לא רוצה להיות אפוקליפטי בכלל, אני מאמין גדול בעתיד של מדינת ישראל. אבל אני לא חושב שזאת הדרך ללכת בה, ואת זה אני קושר כמובן בעיניי, לאמצעי החיוני הזה של ההיפרדות מהפלסטין. לגבי חוכמת ההמונים, תראה, אני אמרתי באיזשהו שלב, זה לא שהמהלך התוכנית המלחמה נגד חיזבאללה תוכרע בהצבעה פה באוניברסיטה או באיזשהו מהלך של חוכמת המונים. זה לא זה. אני לא מדבר על חוכמת המונים במובן הזה שהציבור יותר חכם ממנהיגיו או ממפקדי הצבא שלו. אני מדבר על זה שההכרעות, כמו בכל תחום, תגיד, הייתה פה מחאה חברתית ב-2011. עכשיו יש דיון על תוצאותיה. אני לא חושב שיכול להיות ויכוח על העובדה שהיא שינתה או ביטאה אפילו שינוי של, של שינוי עצום בצורה שאנשים חושבים על כלכלה וחברה, שאנשים מדברים על כלכלה וחברה. היה לזה ביטוי במערכת הפוליטית, אני והמפלגה שלי חלק מהביטוי של הדבר הזה. יש לו ביטוי בדברים המעשיים שהממשלה עושה, כי כשההמון שאתה מדבר עליו אומר את דברו, ודברו יכול להיות מעורבב והוא לא מוכרע ב-51 נגד 49, אבל כשהוא אומר את דברו מתוך שיח בריא, אז ההנהגה המדינית מרגישה חובה לפעול. כשהמון אומר, כמו שנאמר פה על ידי חלק מהאנשים, עזבו אותי, אני לא מבין בזה, אני לא, זה, שהגדוילים, כמו שהיו קוראים לזה פעם בתקופת מפאי, הם יכריעו בעניין, המנהיגים לא עושים, את הדבר הזה כבר למדנו, וממנו אני רוצה להימנע. שוב, תודה רבה לכולם.